מספר הנדבקים בעלייה מהירה, ובקרוב רבים מאיתנו יהיו בסיטואציה הזו. מגע עם חולה מאומת, חשד לתחלואה. המדיניות כאמור משתנה כבר מחר, וכך זה אמור לעבוד. נניח שנפתלי חולה מאומת, אולי באומיקרון, אולי בדלטה, מבחינת המדיניות החדשה זה כבר לא משנה. במשרד עם נפתלי עובדות יפעת ומירב, והן ישבו בקרבתו בימים האחרונים שלפני הבדיקה החיובית שלו. יפעת לא מוגדרת מוגנת, אין לה תעודת התחסנות או החלמה בתוקף, לכן היא תידרש, כפי שהיה נהוג עד כה, להיכנס לבידוד של 7 ימים ולקבל 2 תשובות שליליות לבדיקת קורונה, אחת בתחילת הבידוד ואחת בסופו. מירב לעומת זאת כן מוגדרת מוגנת, היא מחוסנת או מחלימה ויש לה תעודה בתוקף. וכאן מגיעים גם החידושים. מירב המוגנת תידרש לבצע בדיקת קורונה במתחמי פיקוד העורף או קופות החולים, בדיקת PCR, ולהיכנס לבידוד עד לקבלת תוצאת הבדיקה. אם הבדיקה שלילית, היא תוכל לצאת מהבידוד ולשוב לעיסוקיה, אבל עם כוכבית. ב10 הימים שלאחר הבדיקה, תתבקש מירב להימנע מההגעה למקומות הומי אדם וממפגש עם אנשים שנכללים בקבוצות סיכון. כן, זו רק בקשה או המלצה, והיא לא צפויה להיאכף. מקבלי ההחלטות מקווים שהציבור יגלה אחריות. ובאמת נראה שבממשלה בונים על האחריות האישית שלנו, שלא ממש הצטיינה בגלים הקודמים, כי מעבר לבקשה להימנע מהתקהלויות, עדיין לא ברור אם יהיה מנגנון אכיפה כלשהו שיבטיח שהמחוסנים שבאו במגע עם חולה מאומת אכן ייבדקו וישהו בבידוד עד לקבלת תשובה שלילית, וגם אם יהיה מנגנון כזה, עד כמה יצליחו לעמוד בביקוש לבדיקות שיעלה דרמטית, ועלול גם לעכב את קבלת התשובות למבודדים. נקווה שעד שהמתווה החדש ייכנס לתוקף מחר, יהיו גם תשובות לשאלות הללו.